או תגלה את העולם אז כל הזאת תרצה יש עוד זמן להשתנות מן הקצה אל הקצה אתה או תגלה את העולם אם תרצה או לא תרצה יש עוד זמן להשתנות מן הקצה אל הקצה זה 1-0 של מכבי. בכדור הארוך. בוא נעד, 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 בוא נעד. תונה של פתח תקווה הגיעה בדקה החמישית. סבסטיאן רוזנטל עם הביטה חזקה, עניימה עודף, רע ועומר גולן. נמצא שם כדי להמשיך את הריבאונד פנימה. את הגנת רמת השרון עם 1-0 קטן מעלה את פתח תקווה לשמינית הגמר. רובין מוסר לעומר גולן וחלוץ נבחרת ישראל עושה מזה שער גדול. פתח תקווה עולה ל-2-1 וזקוקה לשער אחד בלבד כדי להפיל לשלב הבא. פתח תקווה לא נכנעת ורגע לפני ההפסקה כפיר אדרי מגביע, עומר גולן כובש את השני שלו, הלוזונים יורדים למחצית ביתרון מדהים, 3-2. ממשיך לעבור, תשמע, עוד לא הלכנו לישון כדי שזה יקרה יום הבא. אבל תשמע, חלום, קשה לתאר את התחושות במילים. באנו לשם חסרי תקווה, חסרי אמונה כביכול, אבל אנחנו היחידים שאימנו בעצמנו ו... הוא מוצא את עומר גולן, שמוצא את הרצף 3-0 מניסיון להפתים להמתיק